מה הייתה הסיבה שכנען כולל בארור? או בכלל, מה פירוש המילה ארור בר מינן? ארור זה מכולל שכל מה שהוא יעשה יהיה כללה. מי כולל בארור הראשון בעולם? מי יודע? הנחש הקדמוני. ארור אתה ואתה כי עשית זאת, ארור אתה מכל חיית השדה. על גיחונך תלך ועפר תאכל כל ימי חייך. השם הוריד לו את הרגליים ונתן לו ללכת על גיחונו. הוא ארור. הנחש הוא ארור. כנען הוא ארור. מה הסיבה של הארירה? בואו נעקוב אחרי הדברים. כנען והנחש דומים. במה? במה? הנחש היה כפוי טובה. הוא קיבל את העוצמות הכי גדולות של בעל חיים יכול לקבל. הוא היה הולך כמו בן אדם על שניים. הוא היה הולך כמו בן אדם. והוא היה חזק והיה מדבר כבני האדם. מדבר. אמר רבי ישמעאל, גמרא מסכת סנהדרין, חבל על שמש גדול שאבד מן העולם. שמעתם? חבל על שמש גדול. אם הנחש לא היה חוטא, אומר רבי ישמעאל, כל אחד המחיס בבית שלו 4-5 נחשים, ושולח אותו לקניות, למכולת, הוא מדבר, תביא 4 חלב, 2 לבן, והנחש הולך והוא גדול, היה עם רגליים, והולך וסוחב, והיה לך על הכיפק. אבל איבדנו, בגלל הטיפש הזה. מה השם נתן לך יותר מכולם, ובזה פגדת בשם? ארור. מי מקבל כללה של ארור? כפוי טובה. כנען היה ארור. למה? הוא ראה שאבא שלו שיקור והיה מגולה, בלי בגדים. מה הוא עשה? אתם יודעים מה הוא עשה? אומרים חזל, הוא סירס את אבא שלו. הוא סירס את נוח. למה? אתם יודעים למה? העולם לא מספיק גדול. תארו לעצמכם רבותיי, נוח עם שם חם ויפת. כמה אנשים הם בעולם אחרי המבול? נוח, שני בניו, שלושת בניו, שלושת קלותיו ואשתו. זהו זה. אין יותר אנשים, כולם מתו במבול. מה אמר כנען? תשמע, אם יוולד עוד ילד, אם אבא לא יהיה מסורס, יוולד עוד ילד, אז הוא ייקח עוד חלק בירושה. מה? קח את סין, קח את יפן, קח את פרס, תראה איזה גודל עולם, תגיד לי מה, אפילו ללכת שם ברגל, עד סוף העין שלך לא תגמור. על מה? כנען היה כפוי טובה. הוא לא ידע להכיר בטובתו של אביו, לא בטובת הוריו, לא בטובת אף אחד. וכנען קיבל עונש של ארור. כנען היה אחד כזה שחושב רק על עצמו ולא על אף אחד. איך יוצאים מכללה כזאת? אליעזר עשה את זה. אתם יודעים מה עשה? אפילו מישהו שפגע בו, הפוך, פגע בו, חשנים שהוא איתו, אמר לו, אתה ארור. הוא הלך ועשה לו את הטובה הגדולה ביותר בשיא המאמץ והתפילה. יצא מכלל ארור ונכנס לכלל ברוך.